הכל תלחץ. אנחנו בפנים? ערב טוב, אהוביי ויקיריי, גיבורי החיל, נשמות טובות שלי, חברי נפש שלי אתם, השם ישמריכם ויחייכם עד 120. תודה רבה לכל אחד ואחת שהגיעו לכאן. אשריכם ישראל, זה היום טוב שלי, זה כמו שבת שלי היום, השתבח שמו לעד. אמרתי לעדן, אני כל יום רביעי מתרגש כמו ילד קטן. אמרתי לו, למה זה? אני צריך להתרגל, אתה יודע, זה היה בו שנה, שנתיים, להתרגל כבר, לא מתרגל. יש לי בגוף צמרמורות שאני יודע שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את היום הזה ללמוד ביחד איך להצליח לנצח בחיים ולפצח גרעינים. תזהרו שם אתם בסוף, אתם מתחילים לעצבן אותי על התחלה. אחר כך תפצחו. אתה תהיה שם אחראי לדלת שתהיה סגורה, זה הסריטה שלי. תודה רבה לרבי שלו היקר והאהוב גרשוני, נשמה טובה שלי, מגיע לפה כל שיעור. הוא רודף אחריי, כל שיעור רודף אחריי, ראש העין, פה. יש כאלה שעוקבים אחריי באינסטגרם, יש כאלה שעוקבים אחריי בפועל. כל שיעור אני רואה אותו שיהיה בריא, ולפעמים כבר נמאס לי מעצמי. הוא נמצא. אז עשו להם את השניצלים פה, את כל הסחורה, רבי שלו, יש לו חברה מיוחדת, השם ישמח אותו. עד השם בסוף השיעור, תגיד לי כמה זה יוצא, שלא יהיה בהתנדבות מלאה. השיעור להצלחת, קודם כל לזיווג הגון ובריאות טובה לספיר בת שלומית. שקדוש ברוך הוא ייתן לזיווג הגון ובריאות טובה, וגם לליאור בן שלומית, ולהצלחת מיכאל בן אושרת, שיצליח בכל מעשה ידיו ושיכנס לישיבה טובה. זה הבן שלי שיהיה בריא, כתב את זה על עצמו, ראית? בא לפה עם עץ אדום, כתב. לרפואת אלי בן פורטונה, כמובן להצלחת ניסן מיכאל בן שפרה, ידידנו ואהובנו מייקל גד. להצלחת כל הרווקים והרווקות, כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו. אחים יקרים ואהובים שלי, השיעור הזה שיעור, יש לנו פה עוד בשורה טובה, נכנס פה לצוות שלנו, איש מדיה חזק, גדול, בכיר, מיוחד, רבי יוסף חיים של הסמכות. שמעתם עליו, יוסף חיים של הסמכות? מי שמכיר אותו כנראה שיש לו טיק טוק. אני מבקש מכם למחוק את הטיק טוק. אז רבי יוסף חיים של הסמכות עכשיו נהפך להיות האיש מדיה אצלנו, ויהיה רצון שקדוש ברוך הוא יצליח את כל דרכיו, והשם ישמח אותנו בעבודה טובה ומיוחדת ומועילה לעם ישראל. לרפואת שושנה בת גאולה, רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, אמן כן יהי רצון. טוב, אחים יקרים ואהובים, שיעור סופר סופר חשוב משני סיבות. סיבה ראשונה, כי שבוע הבא אני לא אהיה פה, אז יש לנו הרבה להספיק. סיבה שנייה, כי זה שיעור שהוא נבנה לי בראש, הוא זועק לי מתוך הנפש כל פעם מחדש. למה אני אומר שהוא זועק לי מהנפש? כי אנחנו נמצאים בגיל, אני אומר את זה הרבה פעמים, אנחנו נמצאים בגיל שיש לנו את החיים לפנינו. יש אנשים שהם מאוד מאוד רוצים להצליח בחיים, ואולי הם היו יכולים להצליח בחיים, הם היו יכולים להגיע רחוק בחיים שלהם, אבל הם נזכרו מאוחר מדי. למרות שאין אף פעם מאוחר, אבל אתה יודע, יש עולם מציאותי. לא כל אחד מצליח להביא ניסים, לעשות דברים מעל הטבע. וכשאתה מגיע לגיל 40-50, כבר חיים מאחריו, הוא כבר עם אישה, הוא כבר עם ילדים, הוא כבר שקוע בתוך השבלונה שהוא ייצב לעצמו בחיים. אנחנו עכשיו מעצבים לעצמנו שבלונה, לחיים שלנו. ואני אומר את זה תמיד, החיים שלכם עוד לא התחילו, כל עוד לא התחתנתם. מתי החיים מתחילים? מאז שמתחתנים. וזה עכשיו הזמן להכין את עצמנו לחתונה. להכין את עצמנו למקום הנכון והטוב ביותר עבורנו בעולם. ולכן, אני חוזר על הדבר הזה 1000 פעם, 2000 פעם, 3000 פעם. בסוף, אנחנו נקלוט את זה. יש אנשים שמשומעים שיעורים 10 שנים, ורק אחרי 10 שנים הם קולטים מה הרב מדבר איתם. אתה יודע, אמונה, ביטחון, יש אפילו רבנים שמדברים על אמונה וביטחון, והם לא קולטים מה הם מדברים. ואנשים מתחזקים והם עדיין נשארים מאחורה. כן, אני אומר לכם.
היה פעם איזה רב אחד שדיבר על אמונה וביטחון. אמר, רבותיי, אסור לפחד מאף אחד, לא מפחדים מאיראן, לא מחיזבאללה, יבוא אריה מולך, אל תפחד כי השם איתך. פתאום נכנס כלב בולדוק וואו, התחיל לבוך, הרב ברח. אמרו לו, איפה הביטחון שלך? הוא אמר, יש ביטחון, אבל זה ליתר ביטחון. אז יש כאלה שיודעים רק לדבר. אני אומר לכם, אני אדבר איתכם עכשיו, כי אני חלש בזה. אני רוצה ביחד איתכם היום ללמוד איך אנחנו באמת מצליחים להגיע למקום בחיים שלנו, שאנחנו עושים דברים מטורפים, דברים שאי אפשר בשכל אנושי כביכול להשיג ולנצח בהם. איך אנחנו עושים את זה? הרי אנחנו אנשים חכמים, יש לנו כל אחד שכל, כל אחד יש לו את ההבנה, את התפיסה שלו בחיים. אז איך אני אעשה דבר שהוא לא הגיוני? אני רוצה דוגמה עכשיו לפתוח עסק. בין כמה אתה? בן 19. כמה יש לך שנות לימוד? 4 שנות לימוד, המורה שלו מתה בכיתה A. אין לו עם מי לדבר. איך אתה יודע, בחור בעייתי מקסימום בפרויקט הילה, שבר כבר כמה חלונות ראווה בשכונה. אתה יודע, לא כזה, בבית שלו, אתה יודע, לא יודעים לקרוא בלי ניקוד. בחור לא מוצלח מקסימום. אבל מה? הוא אומר, רגע, אני נמצא פה בשיעור. אני רוצה להצליח, כמו שהרב אומר להצליח, אני רוצה להצליח. זה לא הגיוני עכשיו לפתוח עסק. אני לא אצליח להיות עשיר בחיים שלי. אני תמיד אהיה במרוץ העכברים, אני אפתח אולי איזה דוכן של פריקסה באיזה זווית, איך שאומרים, בעמידר פה, כן? אני אפתח איזה... הוא לא באמת מרגיש שהוא יכול לטרוף את החיים. ואני אומר לכם, תקשיבו טוב מה אומר לכם אח שלכם. אני אוהב אתכם אהבת נפש. אני אומר את זה לעצמי. כל אחד, כל אחת שנמצאת כאן, יכול להשיג כל מה שהוא רק ירצה בחיים שלו. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. תפוס משהו בראש. רבי ישראל מאיר היקר והאהוב שלי, תפוס משהו בראש, תהיה חכם, תתחיל לעשות דוך לכיוון הזה, ומובטח לך שאתה תצליח, זה מובטח לך. עכשיו אני כבר אמרתי לכם את זה כמה פעמים. האם אנחנו עושים את זה או לא עושים את זה? מאז השיעור האחרון שדיברנו על להצליח בגדול, מה עשינו עם זה? עשינו עם זה משהו? אני אגיד לכם למה אני יודע שלא. כי מי שנמצא פה בשיעור כנראה שהוא לא עשה עם זה כלום. למה? כי כל מי שמצליח בשיעור זה בורח לי מפה. אף אחד לא נשאר. אני מבקש מכם, באמת. אתמול דיברתי עם איזה בחור אחד, שיהיה בריא. הוא היה מהראשונים פה שהיה פה בשיעורים שלי, עוד לא פה, זה היה במקומות אחרים. במדרשייה. עדן הייתי באוטו שדיברתי איתו עם יוסי. אז אמרתי לו, למה אתה לא מגיע לשיעור? הוא אומר לי, כבוד הרב, תקשיב, אני כבר נמצא במקום אחר בחיים, אני משרד הביטחון, עושה דברים, אתה יודע, עניינים, הבחור עושה טיסות בכל העולם. אמרתי לו, ברור, מה השאלה? אתה בשיעור שלי לא תהיה, אתה מצליח, אם אתה מוצלח, אתה כבר הולך לשיעורים אחרים, זהו. הוא נפגע, והוא לא הגיע עדיין, זה לא עזר. בקיצור, אחים יקרים ואהובים, אז אני עכשיו משכנע אתכם, את עצמי בעצם, שאנחנו, כן, השיעור הזה, בסוף השיעור הזה, אנחנו נצא פה עם החלטה לקחת משהו מסוים בחיים שלנו, שקשה לנו איתו, משהו מסוים בחיים שאנחנו חושבים שאנחנו יכולים להצליח בו, אפילו אנחנו לא חושבים שאנחנו יכולים להצליח בו, אנחנו רוצים להצליח בו, ניקח אותו כמטרה ונגיע לדחוף אותו. נגיע לתקוף ואנחנו נצליח. היום אנחנו הולכים לדבר על זה, לבנות פה עכשיו מהלך של כמעט שעה, שבסוף המהלך הזה אני מבקש מכל אחד ואחד, שלום עליכם המוסקטרים, איזה יופי. בן פורת יוסף, שתהיו בריאים. ברשותכם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תודה רבה עדן היקר על הסחורה שמשמח אותך. איזה קרח, תראה איזה זה נראה. בשידור. אסף חיים, מסדר אותה עניינים. זהו, סדר? יופי. אוקיי, רבי משה, רבי יוסף חיים, אשריכם ישראל, החתן החדש, עד השם תציע נישואין, תקשיב טוב, הנה יש פה נתנאל היקר והאהוב, הוא לא האמין שהוא יעשה את זה, הוא אמר לי, החתן פה, רבי חננאל, הצליח? הצעת כבר? מתי החתונה? איך, התאריך אצלי ביומן? אני תוזר קידושין? השתבח שמור, אז תעדכן אותי שאני באמריקה פתאום. אז תקשיבו טוב, חננאל, האהוב שלי ורעייתו, היא פה אשתך? היא בבית כנראה מבשלת, ליאל הצדקת אשתו, הם באו אליי למשרד ואמרו לי, כמה פעמים אתם תתחתנו כבר, תתחתנו. אמרו לי, הרב איך תתחתן, יש בבנק קצת מינוס, קצת פה, קצת שם, קשה, אתה יודע, אתה צריך להביא סחורה, צריך לעשות חתונה,
צריך להביא אומר אדם, צלמים, עניינים, מה עושים? אמרתי להם, תקשיבו טוב, לכו לשם, תעשו, והשם יהיה בעזרכם. לכו, תעשו. אל תפחד. אתה לא סומך עליי, אני כבר ברוך השם עשיתי מספיק קילומטראז' בשביל להגיד לך את זה בביטחון מלא. תעשה ותצליח, אל תדאג. נכון או לא, הנה, הוא פה רבי חנינא היקר. הוא עשה את זה. ברוך השם, היה לו קשה להתכופף או להתכופף, קרה ברך, היא אמרה יסיידו, ברוך השם יצאו לדרך. אסור לכרוע ברך, כן? זה לא, מנהג גויים, אל תעשו את זה. יש היום שעושים את זה בצורה עדינה. יש דרכים בצורה עדינה לעשות הצעת ניסוי. לא צריך לכרוע ברך. מי שרוצה יעשה, זה לא איסור, אבל עדיף שלא. על כל פנים, עמית, הבנת? זאת השם תעשה את זה, השם מקרוב, בעמידה. אז עכשיו, הוא בא אליי, הוא היה בשיעור שבוע שעבר, ביום רביעי. ישבנו פה ישמח חתנים, אתם זוכרים? רביעי שעבר, רבי אלי הצדיק שלי, נכון? אחרי השיעור הוא בא אליי, אומר לי, כבוד הרב, אתה אמרת לי שאני ארוויח מהחתונה עוד, לא רק שלא ייכנס למינוסים מהחתונה, אני עוד ארוויח, כבוד הרב, ברוך השם, הרווחתי. הוא הרוויח מהחתונה, ברוך השם, והוא גם, אני מרגיש את זה מהמעשרות שהוא נותן, ברוך השם. אשריכם ישראל, מושב אורנית, צדיקים. אז עכשיו, אחים יקרים ואהובים, הנה אתם רואים, זה השיעור שלנו היום. תעשה ותצליח. תקשיבו טוב, סיפור מהרב שך, הרב שך. בא אליו איזה יהודי אחד. אתם חולים על האיחורים האופנתיים האלה, אה? אתם אוהבים את זה, את הכניסה הזאת של נסרין קדרי. יאללה, תשב. רבי חיים היקר והאהוב. תשב, זה מפריע לי, תשב. תן לו כיסא. איפה המאוורר? רבי להב, יש פה מאוורר היום? בעזרת השם. אוקיי, אנחנו ממשיכים. ממשיכים אחים יקרים ואהובים. הרב שך, בא אליו איזה יהודי אחד, רבי יחיאל, תקשיב טוב, יהודי שביקש ממנו עצה. הוא אומר, יש לי בשכונה בחורים בעייתיים, אני רוצה עצה מכבוד הרב, איך אני עוזר להם? הוא אומר לו, הרב, תקשיב טוב מה אתה עושה. אתה פותח מדרשייה, אל תפחד, תעשה שבתונים, תעשה סמינרים. הוא אומר, וכבוד הרב, זה דבר שמעולם לא עשיתי אותו. אני לא יודע למסור דרשות, אני לא יודע להתעסק עם נוער, אני לא יודע לעבוד, אני לא יודע מה לעשות, כאילו זה לא מתאים לי. ביקשתי מהרב עצה, למי אני יכול לפנות, לאיש מקצוע. אמר לו הרב שך משפט שאני מתחנן אליכם אחים יקרים ואהובים, תצלמו את המשפט הזה, תקחו פלאפון ותשמרו אותו אצלכם בזיכרון, וכל פעם שיש לכם חולשה בחיים, המשפט הזה ייתן לכם כוח להפציץ בכל זווית, בכל מטרה שתרצו. תקשיבו טוב מה המשפט הזה אומר. אומר הרב שך לאותו יהודי משפט שלי הולך לעשות בחיים עוד שינוי. הוא אומר לו, לא כל מי שיכול עושה, אוקיי? מי שעושה יכול. אח שלי היקר, אין לך שלום בית, אין לך ידע בחינוך ילדים, אין לך ידע בלפתוח עסק, אין לך ידע בללמוד תורה. אתה לא לעולם לא תצליח אם לא קודם כל תתחיל לעשות. לא מי שיכול עושה, מי שעושה יכול. כי ככה הקדוש ברוך הוא בתורה הקדושה מלמד אותנו צדיקים וצדיקות, אם אתה תעשי משהו לכבוד השם יתברך, אם תעשי משהו לכבוד ההצלחה שלך, את תצליחי. אתה תצליח אחי היקר. אתה רוצה ללמוד תורה? כבוד המאמן כושר הגדול, הדי-ג'יי מחילה. אתה רוצה ללמוד תורה, אתה רוצה להיות הכי גדול, אתה רוצה להיות די-ג'יי מספר אחד בעולם? איך קוראים לו? לא יודע מה השם שלו, די-ג'יי מספר אחד בעולם. איך? מרטין גריקס. טוב לי לדעת את זה, זה טוב לי להרצאות, בשבילך זה משפט, בשבילי זה פרנסה. מרטין גריגס. זה נשמע שם טוב, שם רטוב. מרטין גריגס. וואו. תרשום לי את זה, אני צריך לזכור את זה. שומע רבי ישראל מאיר? אתה רוצה להיות מרטין גריגס? תקשיב טוב איך עושים את זה. קח תקליטייה, קח פלייליסט, קח את ההוא שמסתובב, תלחץ עליו תוך כדי תנועה, טיק צ'ק צ'וק, תרצה קודם כל, תתחיל לעשות, ויהיה היום שמרטין גריגס יעמוד אצלך בתור, לבקש ממך עצות איך אתה יכול להיות מספר אחד בעולם, הדי-ג'יי מספר אחד בעולם. אני אומר לכם, אחים יקרים ואהובים, אותו מרטין גריגס הזה שהתחיל את החיים שלו, הוא התחיל בתור בחור משועמם.
בלי להכיר אותו, אני אומר לכם את זה. אין לי ספק. כי רק מי שמשועמם הולך להיות... הוא בן 22? וואו. 3 פעמים אליפות עולם? אז מתי הוא התחיל את החיים איתו משועמם? אני צריך לבדוק את הזמן. טוב, וואו, בחור מוצלח. טוב, בוא נחליף שם. יש לך שם אחר? פחות מוצלח. יש אנשים מוצלחים בעולם, כן. אבל אני אגיד לכם משהו, אחים יקרים ואהובים. אני יודע את זה בוודאות. כמעט, כל אותם אנשים מוצלחים ועשירים, ואתה יודע, ומפורסמים, שעשו בחיים שלהם קילומטראז' טוב, רבי אלון היקר ואהוב, הם התחילו מאפס. הם לא קמו ביום אחד ואמרו, טוב, אני מוכשר, אני מצליח. הוא פשוט מאוד, הקדוש ברוך הוא נתן לו, כמו גילוי אלוקי פנימי, צא לדרך, או התמזל מזלו והוא עמד ליד באדם חזק שדחף אותו, והוא עשה. למה אתה לא תעשה את זה? למה את גברת יקרה לא תעשי את זה? כל אחד ואחת מאיתנו, יש לנו נשמה אלוקית, אנחנו יכולים. איך אנחנו לומדים את זה? אנחנו לומדים את זה, אחים יקרים ואהובים, ממה שכתוב בתורה, בפרשת השבוע שלנו. אגב, הנושא של פרשת השבוע זה בנגבה 50, כולם חמושים. למה עשינו את הכותרת הזאת? ואתם יודעים משהו הכי מצחיק בעולם. אני שמעתי את הפרשת שבוע שסיפרתי שנה שעברה, על פרשת בשלח, זה לא יאומן כי יסופר. מה הכותרת שמה, של פרשת השבוע של היוטיוב? כולנו צריכים להיות חמושים, משהו כזה. אותו דבר בדיוק, ולא, את הכותרת לא עשינו לפני, לא בדקתי אותו לפני. סתם זרקתי את זה ללב, אמרו לי מה הכותרת? זרקתי לו כותרת, סתם. למה אני אומר שבנגבה 50 כולם חמושים? כי מי שמגיע פה לשיעורים, בשיעור הזה אנחנו מדברים איך להצליח. אני רוצה ומתחנן ומבקש מבורא עולם שכל אחד ואחד שנמצא פה לא יבוא לפה כל יום רביעי בלי לעלות שלב, עוד שלב ועוד שלב ועוד שלב. וברוך השם קיבלתי דשים מהאנשים שהיו פה וגם שנמצאים פה, כן, הכל בצחוק, הם עושים תהליך בחיים שלהם. אני בעצמי אומר לכם, השיעורים האלה גורמים לי לרצות לפחות להיות יותר טוב. ואני רוצה להתקדם, אני מתקדם עוד שלב ועוד שלב. זה חשוב מאוד. אין בן אדם בעולם שיתקדם אם הוא לא רצה את זה בעצמו. אף אחד לא יקדם אותך, אף אחד לא יכול לגרום לך, אפילו אבא שלך. אני לא אשכח שהייתי ילד, תמיד השתחתי הכל על אבא שלי. אבא שלי דאג לי מאוד מאוד, הוא היה מאוד אובססיבי אליי. הוא דאג לי, נתן לי מורים פרטיים, ליטף אותי, עטף אותי, רדף אחריי כל הזמן, שאני אצליח. והרגשתי, יש מישהו מאחוריי שיגרום לי להצליח כל החיים, אני לא צריך להתאמץ. מילימטר לא זזתי, כשאבא שלי דחף אותי. ביום שהבנתי שאם אין אני לי מי לי, התחלתי להתקדם בחיים שלי. אף אחד, אבא שלי אוהב אותי אהבת נפש. הוא לא הצליח לקדם אותי במילימטר, אם לא אני עשיתי את הפסיעה. הוא יכול לדחוף אותך, אבל תושיט את הרגל, תעשה את הפסיעה. אנחנו חייבים לפסוע, אחים יקרים ואהובים, בשביל להצליח. עם ישראל כשהיו במדבר, והגיע ים סוף. מצוין, תודה רבה. הם הגיעו לים סוף. כשהם מגיעים לים סוף, תקשיבו טוב. אני אומר את זה כל שנה, ואני אגיד את זה כל שנה. גם שנה הבאה תשמעו את זה. הקדוש ברוך הוא שומע את עם ישראל צועקים אליו. אתה יודע, הם מגיעים למצב שאין ברירה, יש להם פה נשים, ילדים, כל הרכוש שלהם, עבדים, מצרים נוספים אחריהם, יש מדבר, חיות רעות, נחשים ועקרבים, ים מקדימה. הם נמצאים במבוכה שאי אפשר בכלל לתאר ולשער. תבינו איזה כאוס זה. 60 ריבו, כמעט 3 מיליון איש, נמצאים בכללם, כן? נמצאים בצרה צרורה. והם מדברים עם המנהיג שלהם, משה רבנו, תעזור לנו. מה אומר להם משה רבנו? אני צועק להשם. הוא הולך לדבר עם בורא עולם. והקדוש ברוך הוא מלמד אותנו סוד גדול מאוד לכל החיים שלנו. שהיום אנחנו נלמד איך אנחנו מורידים את זה פרקטית לחיים שלנו. רבי שלמה מליחי הצדיק שלי. אומר בורא עולם למשה רבנו, מה תצעק אליי? אל תפנה אליי. אבל מה זה אל תפנה אליי? זה הדבר היפה ביותר בעולם שיהודי מתפעל לבורא עולם. דבר אל בני ישראל ויסעו. אני רוצה, אומר בורא עולם, שתבינו את המסר החשוב ביותר ליהודי בעולם הזה. גם גוי. אם לא תעשה,
לא תצליח לקבל שום דבר, גם לא ברכה עם בורא עולם. זאת אומרת, לבורא עולם לא תהיה יכולת לעזור לך, אם לא תבין שבורא עולם יכול לעזור לך. זאת אומרת, היום אנחנו לומדים כמה אנחנו אפסים, כמה אני אפס גמור, כלום ושום דבר, ובגלל שאני אפס ואני נתלה על מי שאמר והיה העולם, אני בעל יכולת מטורפת, בלתי מוגבלת. אתם שומעים? זה פרדוקס. אני כלום, אבל אני תותח על חלל. כל אחד צריך ככה להגיד לעצמו. למה? לא בגלל שאני חכם, לא בגלל שאני מוצלח, לא בגלל שאני עשיר, לא בגלל שכלום, בגלל שאני נתלה על בורא עולם, על מי שאמר והיה העולם. אז תקשיבו טוב איך זה עובד. דוד מלך ישראל, הוא היה ילד שנמצא בתוך משפחה שרודפים אותו. מתנכלים אליו. וכמה כאלה עוברים, כמה אני שומע מאנשים, בחורים ובחורות, שלא סופרים אותם בתוך הבית שלהם. שההורים לא מאירים להם פנים. שהחברים מתנכלים אליהם. שבסביבה שלהם לא מפרגנים להם. שמנסים להוריד אותם. דוד מלך ישראל, תקשיבו טוב, הוא היה במצב הזה. כל היום היו מנסים להוריד אותו. כל היום מנסים לראות את הרע שיש בו. היו מדברים עליו לא יפה. היו מדברים עליו מלוכלך, ככה, ממש ככה. היו מתנכלים אליו סתם. ודוד מלך ישראל, לא רק שהוא נהפך להיות מלך, בתוך המרדף שלו למלוכה, הוא כבש יעדים נגד ההיגיון, נגד הטבע. הסיפור של דוד וגוליית, זה הסיפור שלנו היום בשיעור הזה, לנסות ולהצליח, לנצח כל מכשול בחיים שלנו. ואני לא יודע כל אחד ואחד מה עובר לו בראש. אני לא יודע מה יש לכם, איזה מכשולים יש לכם בחיים, איזה קשיים יש לכם בחיים. כל אחד ואחד יודע מה, לב יודע מרת נפשו. תיקחו את מה שאני מדבר איתכם היום, ותפעילו את אותו מנגנון של פעולה שדוד מלך ישראל פעל, שהוא עשה, רבי דניאל זינדני החייל היקר והאהוב שלנו. אתה בעזה עומד עכשיו עם ה-M16 שלך, תחשוב איך שדוד מלך ישראל חשב. אם תחשוב ככה, אני מבטיח לך שהקדוש ברוך הוא ייתן לך את האויבים שלך בידיך. אתה תצליח בכל מלחמה שתעשה. שימו לב טוב איך זה עובד. אני מתחיל לקרוא לכם את הפסוק, אני הדפסתי את זה במיוחד בשבילכם. תקשיבו טוב. קודם כל סיפור. מה הסיפור היה? היה מלחמה בין מחנה ישראל למחנה פלישתים. היה מלחמה ביניהם. והם עמדו בשני גבעות. יש שני גבעות. גבעה אחת עם ישראל עומדים, וגבעה אחת הפלישתים הארורים עומדים. היה ביניהם עמק, רבי חיים ברואנה הצדיק שלי, היה עמק שהפריד ביניהם. וגוליית, הוא היה איש מלחמה מטורף, הוא היה גיבור גדול מאוד. הוא לא היה אדם פשוט, זה לא חייל רגיל, אתה יודע, כמו רבי דניאל זינדני הצדיק. הוא בחור יפה, חמוד, גבוה, נחמד, אבל הוא לא טרקטור. הוא טרקטור, היה D9. זאת אומרת, D9 אמיתי, אבל בבן אדם. אתם ראיתם איך זה נראה פעם D9? זה מפלצת, הוא מוריד בתים, ככה היה נראה גוליית, יחסית, כן? למה שהיה פעם, הוא היה כמו D9. למה? הוא היה 3.25 מטר. 6 אמות ומשהו וזרת, ככה כתוב בנביא. הוא היה גבוה 3 מטר, תבינו פה, הגובה פה בערך 2 מטר, 2.5 בערך, 2.5 מטר, הוא עוד 0.5 מטר למעלה ועוד 0.25 מטר. משהו, תבין איזה גודל. רוחב, הוא שם עליו שריונים, אתה יודע, הוא שם עליו אפוד מגן, אבל של פעם, 60 קילו סחורה יש עליו, 60 קילו. היום עושים טירונות, מתחילים עם 12 קילו, אחר כך יש, כמה יש עליך? 20 וכמה? 20, עד 48 קילו, נכון? 40, ככה זה עובד, אוקיי. אני עשיתי טירונות במקום אחר, בחוץ לארץ, לא בארץ. 40% ממשקל גוף. יש עליו 60 קילו רק שריון. בן אדם, עליו נאמר חמוש מקסימום. כולו. D9. מפחיד. והוא אומר להם שם, תקשיבו טוב, תראו איך הוא מדבר עליהם. ואומר להם, למה תצאו לערוך מלחמה? מה? בואו לא נעשה מלחמה. אתם תנוחו, כולכם תנוחו, גם הפלישתים, גם הישראלים. הלא אנוכי הפלישתי ואתם עבדים לשאול. ברו לכם איש וירד אליי, תבררו איש אחד, תמצאו איזה מישהו, אחד על אחד.
אם אני הצלחתי לנצח אותו, הפסדתם, אנחנו כובשים אתכם. ואם ההפך, ההפך. אם יוכל להילחם באיתי ויקני והיינו הולכים לעבדים, ואם אני אוכל לו והכיתיו וייתם לנו לעבדים ועבדתם אותנו. אוקיי. ויאמר הפלישתי, אני חירפתי את מערכות ישראל היום הזה. תנו לי איש ונלחמה יחד. וישמע שאול, שאול מלך ישראל, וכל ישראל דברי הפלישתי האלה, וייחתו, ויראו מאוד. כולם מפחדים, שקשקים. איזה ביזיון, איזה חילול השם. פלישתי אחד, D9 אחד, ועם ישראל שכבשו, יצאו ממצרים ולחמו בעמלק ומלחמות, חיבי, יבוסי, גרגשי, פרקו את כולם חתיכות, מגיע איזה אחד פלסטיני, עומד להם עם שריון, וכולם מפחדים, זה חילול השם. ואז דוד מלך, אני מקצר לכם את הסיפור, תראו את זה בדף בשמואל א', פרק י"ז. דוד מלך ישראל, אבא שלו שולח אותו לאחיו שלו, להביא להם שם את האוכל, לקחת שם את הפיקדון וכו' וכו'. ואז הוא מגיע למלחמה לראות שם את האקשן, כביכול. הוא בא להילחם, לא לראות את האקשן, הוא בא להילחם. וישמע אליאב אחיו הגדול, אחיו הבכור אליאב, קודש קודשים. בדברו על האנשים, הוא שאל, תגיד לי, כמה, איך זה עובד פה המלחמה? איך אני יכול... כי שאול הבטיח שמי שינצח את הפלישתי הזה יקבל כסף. אז הוא שאל, כמה כסף אני מקבל אם אני מוריד אותו? למה? נכנסתם מדברים. וישמע אליאב, אחיו הגדול בדברו לאנשים, וייחר אף אליאב בדוד, הוא כעס עליו מאוד. ויאמר, למה זה ירדת? ועל מי נטשת את מעט הצאן העינה במדבר? איפה הצאן שלנו? אבא עכשיו צריך להתעסק שם עם הכבשים? למה עזבת את אבא לבד? אני ידעתי את זדונך, תקשיבו אותם איך הוא מדבר אליו, ואת רוע לבבך, כי למען ראות המלחמה ירדת. תראו איך אח שלו מבזה אותו. אני חושב שהכתוב, בורא עולם, בקטע הזה, הוא בא להסביר לנו, לכל אחד ואחת מאיתנו בשיעור הזה, שיש אח גדול שמשפיל אותך, תזכור איך צריך להתנהג אליו. תקשיבו אותם איך הוא עונה לו. ואומר דוד, מה עשיתי? אתה. הלא דבר הוא. ויסוב מאצלו אל מול אחר, ואומר כדבר הזה, וישיבו העם דבר כדבר הראשון. הוא פשוט מאוד התעלם ממנו, נתן לו תשובת סרק וברח הצידה. הוא לא התעסק איתו, הוא לא ענה לו, הוא לא לקח אותו ללב, פשוט מאוד המשיך את החיים קדימה, כאילו לא קרה כלום, כאילו עבר זבוב לידו. אתם שומעים מה קורה פה? תכף אנחנו נרחיב בזה. ואז הוא בא לשאול, הוא אומר לו, אני רוצה להילחם. ואומר דוד לשאול, אל לי פה לבדם עליו, עבדך ילך ונלחם עם הפלישתי הזה. אני, עכשיו תקשיבו, ילד בן כמה הוא היה? בן 17, 19. הילד. הוא אומר לו, היה גם נמוך יחסית לשאול. שאול המלך, הכל טוב. I'm טוני. אני כאן. ואומר שאול, דוד, צוציק, לך תאכל מטרנה. לא תוכל ללכת אל הפלישתי הזה להילחם עמו, כי נער אתה. והוא איש מלחמה מנעוריו, יש לך ניסיון, מי אתה בכלל? תסתלק פה ילד. תבינו כמו הוא עובר. הוא בא בהתנדבות. הוא לא עושה משהו כי הוא חייב, הוא בא בהתנדבות, מסכן את החיים שלו, הוא רוצה להילחם במשהו שהוא נגד ההיגיון. תשמעו אחים יקרים, אנחנו מגלים פה עכשיו סוד של החיים שלנו. כולנו עוברים גוליית אחד בחיים שלנו. תראו איך מנצחים את גוליית, שימו לב טוב. ויאמר דוד אל שאול, הוא נותן, שאול מלך ישראל, הוא חייב לתת לו, אתה יודע, דין וחשבון, הוא מלך. תקשיב, שאול המלך, יש לי רזומה, יש לי קבלות ביד. עשיתי קילומטראז' בחיים שלי במלחמות. היה רואה עבדך, לאביו בצאן, ובא הארי, ואת הדוב ונשא סמא העדר, ויצאתי אחריו והיכיתי והצלתי מפיו. קיצור, היה שם סיפור, סרט, מרחץ דמים, אני עם הצאן שלי, מגיע אריה, מגיע טוב, שיסע אותה, פרוק אותה בחתיכות. הייתה מלחמה וניצחתי. כך אומר דוד מלך ישראל לשאול. ומה הוא ממשיך לומר לו? ויאמר דוד, אדוני אשר הצילני מיד הארי ומיד הדוב, הוא יצילני מיד הפלישתי הזה. אל תדאג, אני לא לכם שם השם. הוא רואה שאול את הביטחון שיש לו בעיניים. מה הוא אומר לו? ויאמר שאול לדוד, לך, ואדוני יהיה עמך. הוא שכנע את דוד מלך, את שאול.
דוד מלך ישראל, או לפני שהיה נער, דוד שכנע את שאול המלך. רבי יוסף חיים, צורף את זה. תודה רבה. טוב, תקשיבו טוב, אחים יקרים ואהובים, מה קורה פה? ויואל ללכת כי לא ניסה ביאמר דוד את שאול. עכשיו, דוד מלך ישראל, תקשיבו טוב, האווירה פה מראה שהוא לא רואה אף אחד מסנטימטר. הוא לא רואה אף אחד בעיניים. הוא מסתכל על שאול מלך ישראל כשולייתו. ככה הוא מסתכל עליו. למה? שאול שם עליו בגדים שלו. את השריון שלו, את האפוד מגן שלו, את החנית שלו, את הכידון. עכשיו היה נס, כתוב שם במפרשים, שהכל, הרי שאול היה גבוה ממנו בהרבה. הכל התלבש על דוד מלך ישראל. הוא היה דוגמה אקסטרה לארג', הוא היה אקסטרה סמול, הכל התעצל לפי הגוף שלו. אף על פי כן, דוד מלך ישראל, בוריד את הבגדים, אומר, לא נוח לי, לא מתאים לי. אני לא רגיל בבגדים כאלה. תן לי ללכת פרי סטייל, איך שאני מכיר את עצמי. אתה שומע? אני רוצה להיות חופשי, תנועות טובות, אתה יודע, לנגוח בו. תבין איך דוד מלך... אני בכוונה מקצין את זה שתבינו, איך אני אמור לבוא לשאול המלך, שאול, טוב, מה שתגיד אני אעשה, אתה המלך, שים עלי בגדים. אם הוא מבין שהבגדים לא נוחים לו, הוא מוריד אותם. לא מתאים לי, שאול, חכה בצד, חכה על הקו. שאול מלך ישראל, נביא, קודש קודשים, חכה בצד. ואז מגיעה הסצנה המעניינת, אקשן. ויבט הפלישתי, הוא רואה אותו, איך קוראים לו? גוליית. ויראה דוד ויבזהו, כי היה נער ואדמוני עם יפה מראה. אתה נראה בחורה, מה, על מי אתה בא ילד? תראה איך אתה נראה, אתה יפה כזה, זה מתאים לנשים היופי שלך, מה אתה בא עליי עכשיו? אתה ילד קטן, הוא מבזה אותו. מה הוא עשה רק בדי שהוא ביזה אותו? הוא חימם אותו. כי דוד היה חדור מוטיבציה, הוא הולך לתקוף, ומישהו אומר לו, מי אתה בכלל? אז דוד מלך ישראל נהיה, אתה יודע, השתגע יותר עליו. ויאמר דוד אל הפלישתי, אתה בא אליי בחרב ובחנית ובכידון, ואנוכי בא אליך בשם השם צבאות, אלוהי מערכות ישראל אשר חירפת. אתה ביזית את האלוקים שלי? אני הולך לשחוט אותך. קציצות אני עושה ממך. עכשיו תקשיבו, כל זה במעמד, זה בבקעה, כל הלוחמים של הפלישתים פה, כל הלוחמים של היהודים ישראל פה, ויש שם דו שיח מטורף, וכולם רואים את זה. תבינו איזה ביטחון עצמי, איזה כוח יש לילד, שקוראים לו דוד הנער. ואז הוא אומר לו, כמובן שכל מה שקורה לכם פה זה קיצורים. אני סימנתי את זה פה עם עת, איפה להדגיש, כן? יש פה עוד הרבה מלל, מי שרוצה יקרא את זה אחר כך. טוב, הנביא מדגיש, וחרב אין ביד דוד. למה התורה מדגישה לנו שאין ביד שלו חרב? רבי אלון היקר, תקשיב טוב, עוד מעט אנחנו נדבר על כל המילים פה, על היסודות פה, אבל זה היסוד, אחד החזקים. אין היגיון שדוד הנער, עוד לפני שהוא היה מלך ישראל, דוד הצוציק ינצח את גוליית הענק. אין היגיון, אין כזה תסריט. זה, אין תקדים לכזאת סיטואציה. אין תקדים, מעולם לא קרה שבחור כזה צעיר, כזה חלש, כזה קטן, ניצח D9. אין כזה דבר. אין לו חרב ביד, כולם נגדו, אח שלו ביזה אותו לפני דקה, שאול ירד עליו, הפלישתי דיבר אליו כמו אחרון העבריינים, אין סיכוי שהוא מנצח. אבל דוד מלך ישראל אומר, כי יש אלוהים לישראל, אני אנצח אותו בשם השם. מי זה אני בכלל? הוא יודע שאין לו כוח. הוא לא מחזיק חרב, הוא מוריד את השריון מעליו, הוא עושה משהו לא הגיוני. ואז הוא קם, והלך עם המקלע שלו, יש היום דבר שנקרא מקלע דוד, נכון? מקלע דוד זה, יש כזאת יחידה קלע דוד, כן? אתם רואים, הייתי בצבא כמה דקות. תקשיבו טוב, בא אליו גוליית, עכשיו כשהוא אמר לו, אני אעשה מהבשר שלך מאכל לעוף השמיים, אני זוכר את זה בתור ילד בכיתה ז' בשיעור נביא, שהסביר את זה אותו מורה של זיכרונו לברכה, קראו לו רבי יוסף אשכנזי, אני זוכר שהוא סיפר לנו את זה, שכשגוליית הרים את הראש שלו להגיד לו כמו עוף השמיים, אז השריון שלו של הראש, של המצח, עלה קצת למעלה, והיה חור קטן. דוד המלך לקח את המקלע, בום! הביא לו אבן נחל אחת בתוך המצח.
הילד הזאת חזרה לו לתוך הגולגול, לתוך המוח, עכשיו הוא היה אמור ליפול אחורה. הוא נפל קדימה, כדי שדוד לא יתאמץ ללכת 3 מטר בשביל ללכת לראש שלו, כן, ככה כתוב בנביא. הוא נפל קדימה, בום, כמו עמוד חשמל, דוד המלך בא, הוריד לו את הראש, וכל הפלישתים ברחו. אחים שלי, אהובים שלי, אני רוצה היום ללמוד איתכם ביחד, איך אנחנו נהפכים להיות דוד מלך ישראל, בסיטואציות שיש לנו בחיים עם גוליאתים קטנים שיש לנו בחיים. כשמישהו מבזה אותך, אחי היקר, יש לך עכשיו מלחמה של דוד וגוליית. כשאתה רוצה לפתוח עסק, כשאתה רוצה להצליח בחיים, רוצה למצוא שידוך, אתה רוצה להסיר מעליך כל מיני אנשים שמפריעים לך בחיים, זה מלחמה של דוד וגוליית. ואם תחשוב שיש לך כוח לנצח את המלחמה, אתה לא תנצח. אבל אם תבין שאתה 100% מנצח, כי אלוקים איתך, אתה תנצח. דוד מלך ישראל 3 פעמים במערכה הזאת, הנביא מגלה לנו כמה ביזו אותו, כמה חרפו אותו. ואני אומר לכם, אחים יקרים ואהובים, אף אחד לא רוצה שתצליחו. מי שנמצא לידך, בדרך כלל, הוא לא ירצה לראות אותך מצליח. למה? תשמע, כשהוא מצליח, אני פחות טוב. וקשה מאוד לפרגן. אני עובד על זה קשה מאוד, תדעו לכם את זה. כשיש לי לידי מישהו שהוא נמצא באותו תפקיד שלי, קולגה שלי כביכול, ברוך השם, היום אני התגברתי על זה לגמרי, תודה רבה לבורא עולם. אבל זה קשה לפרגן. למה? אתה מפרגן לו, הוא עושה לך פליפ. הוא טוב, אתה פחות טוב. הגאווה שלך לא נותן לך לפרגן. אז אותם אנשים שנמצאים מסביבך, הם ירצו בתוך ליבם לראות אותך נכשל. ואתה תהיה חייב להיות חזק, להיות אמיץ, להיות עם ביטחון עצמי מקסימום, להבין, לא מעניין אותי מאף אחד, כמו שדוד מלך ישראל לא היה אכפת לו משאול מלך ישראל, שדוד הנער הקטן, לא אכפת לו משאול מלך ישראל, שאומר לו מי אתה? אתה נער, אתה צוציק, אתה חלש, אומר לו אתה כמו ילדה, בת 8 עם קוקיות, אומר לו הפלישתי, לך מפה, כולם צוחקים עליו, אח שלו אומר לו, באת לפה לתת לנו הוואנטות, לראות את המלחמה, כולם צוחקים עליו. דוד מלך ישראל לא שם פס, לא רואה אף אחד בעיניים, ממשיך קדימה, נלחם נגד ההיגיון ומנצח. אני אומר, תדעו, אני היום 38, אם אני אספור לכם כמה פעמים בחיים שמו לי רגליים, אתה יודע מה? אם אני אספור לכם כמה ביום עושים לי רגליים, אתם תשתגעו מזה. אתה יודע מה נותן לי כוח? אני יודע דבר אחד, מי שהביא אותי עד הלום, ייקח אותי מהלום עד סוף החלום. שומע? איך הגעתי היום איפה שהגעתי? אני לא אומר שהגעתי איזה מקום גבוה, אבל אני איפה שנמצא היום, זה המקום שאני נמצא בו היום, לא יודע איפה אני נמצא. מי הביא אותי עד לפה? מי זיכה אותי לשבת מולכם לדבר דברי תורה? בורא עולם? אם אני חושב שזה אני, הוא דיבר עליי, הוא רוצה להפיל אותי, הוא מדבר על הלשון הרע, הוא לכלך עליי פה, הוא הזיק לי, הוא ככה וככה. אני אפול, כי כשיש עליך אנשים, הוא עושה לך רמה בתוך הלב, הוא עושה לך חרדות, פחדים, הוא יצא לי באמצע השיעור, דיברו עליהם מאחורי הגב, הוא עשה עליי איזה קטע לא יפה, הוא קילל אותי, הוא עשה לי שיימינג ברשת. אני נופל מזה. אבל אם אני יודע שזה לא קשור אליו, זה בורא עולם. אני גיבור וחזק, הגדול ביותר בתבל, לא כי יש לי כוח, כי אלוקים איתי. אם אתה לא אומר את זה לעצמך, רבי עדן היקר והאהוב, כל אחד ואחד, לא תצליח בחיים. אתה חייב להצליח. אלוקים רוצה אותך מוצלח. אלוקים רוצה אותך נשפך מצחוק כל הזמן, כל הזמן. מבסוט, איזה כיף לי. כי אלוקים איתי. כשאלוקים איתי, אני לא מפחד לעשות. עכשיו, זה לא קל ללכת עם אלוקים. אלוקים יש לו גם דרישות. הוא אומר לך, תקשיב, תניח תפילין, תשמור שבת, תשמור נגיעה, אני רוצה שיהיה לך טוב בחיים. ללכת עם אלוקים הכי יקרים ואהובים זה תהליך. לא ביום אחד, אתה לא יכול ביום אחד להיות האדמו"ר מסקוטש ברייט, אתה צריך איזשהו מסלול. לכן יש לך רב, לכן את יכולה להתייעץ בדעת תורה. מה המסלול שאני צריכה להגיע למקום הזה? אבל ברגע שאנחנו מתחילים את המסלול כבר, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. אתה עושה, ובגלל שאתה עושה, אתה יכול. רבי יחיאל היקר ואהוב,
אתה רוצה יש לנו מחילה שאני עכשיו נזכר בזה, איתי היקר ואהוב הברבר שלנו, הוא לא מרגיש טוב, אז איתי חנוך בן שרון, שיהיה לו רפואה שלמה במיון, איתי הברבר, הספר, איתי חנוך בן שרון, שיזכה בעזרת השם לרפואה שלמה, אמן. אז באתי להגיד מספרה, ואז אני נזכר שאיתי לא פה, שיהיה בריא, יש לו ביקשה שנתפלל עליו. אז אחים יקרים ואהובים, אם הבנו את זה נכון, רבי גולן היקר והאהוב, יש לך היום פרויקט. מה הפרויקט שלך? תחשוב לבד, תענה לי. לי יש פרויקט. איך השם שלך, אחי יקר? איך? אריאל, איזה יפה אתה מקשיב, אתה נותן לי חשק לדבר שתהיה בריא. רבי אריאל היקר והאהוב, ניר, לאן אתה הולך? אוקיי, חשבתי שאתה רוצה לצאת, פחדתי כבר. נשמה שלי, רבי ניר ורחובסקי, קודש קודשים, נשמה טובה. מגיע לפה כל ערב כמעט. שומע? יש לנו פרויקט. רבי שלמה מליחי, נכון, יש לך פרויקט? יש לך פרויקט בחיים. גברת יקרה, יש לך פרויקט בחיים? אם אין לך פרויקט, תחשבי על פרויקט, תייצרי פרויקט. הפרויקט הזה, זה בשורה משמחת, הוא 100% מצליח. ומה זה תלוי? צאי לדרך. תעשה פסיעה. אתה רוצה דוגמה עכשיו, לפתוח עסק של שיפוצים. זה עסק טוב שמעתי. שיפוצים זה מכניס הרבה כסף. זה נחמד, אתה לא יכול להתחיל לשפץ, ושאתה יודע איך עושים, אתה לא יודע למרוח גבינה על לחם, להדביק שתי לחמים, אתה רוצה להתחיל שיפוצים? חכה שנייה אחת, איך שמים לבנה? איך תעבוד אצל מישהו? תתחיל לעשות מהלך. תראה איך עושים, תסתכל, תתבונן, תבדוק את בני השטח. ברגע שהחוש ריח שלך נהיה בריא, אתה כבר רואה את הדרך קדימה, תשתחרר מהבוס ומביא לך 6 שקל לשעה, תעסיק 3 עובדים, תתחיל לתת את הדרך. הישראלים באמריקה זה מה שהם עושים, הם מטורפים. הם מגיעים לאמריקה, שם בשיעור בריאים, הראש שלהם מרובע של הגויים, של האמריקאים. הראש מרובע, אין לך עם מי לדבר. אתה יודע, אתה מדבר איתו, הוא עונה לך, אתה יודע, אומרים, יש איזה משפט, אומרים, אם אתה זורק אותו מקומה שלישית, לוקח לו 3 ימים ליפול למטה ברוב שהוא איתי. עד שהוא זז, והראש לו עד שהוא חושב, זה צריך לשים שמן. בעוד שהוא חושב, איך השם שלו, כבר יהודי כבר יודע מה השם של הבן שלו, אתה מבין? תוך שטויות הכל נהיה. זה יהודי. אז מה עושים שם היהודים? הוא מגיע למסעדה. כל המלצרים שם, סושי לידו, צ'יפס, הוא רואה אותם. הוא תוך יומיים נהיה רב מלצרים כבר. הרב מלצרים נהיה תחתיו, כן? טוטק. ואז אחרי שנה הוא כבר קולט שהוא עשה כמה דולרים, לוקח משכנתא מהבנק, קונה את המסעדה. סתם דוגמה אני נותן לכם, תראו איך זה בשניות איך בן אדם מתקדם. למה? הראש שלו עובד, הוא לא מפחד, הוא רץ קדימה. ומי נותן לו להצליח? לא רק בורא עולם, עצם זה שהוא הצליח, שהוא ניסה. הוא יצא לדרך, הוא הצליח. אם הוא לא היה יוצא לדרך והוא לא היה מאמין שהוא יכול, הוא לא היה מצליח. כמה זה קל, כמה זה קל להצליח. יש כאן צדקת אחד בקהל דיברתי איתה על השידוך. ואני אמרתי לכם את זה פה, בבקשה מכם, תעשו לכם רשימה של שטחנים. מה עשית היום בשביל להתחתן? היא שלחה לי צילום מסך של איזה 10 טלפונים שהיא עשתה באותו יום שטחניות. שטחניות, טק, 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 טק. אין לי ספק שהיא בתוך כמה חודשים תהיה תחת החופה. אין לי ספק. למה? היא עושה, השם יצליח אותה. אתה עושה, השם יצליח אותך. זה כל כך פשוט. הנה, הייתם פה עכשיו, שמעתם פה את הרב פרטוש, שיהיה בריא. חבר שלי, אני אוהב אותו, נשמה טובה. הרב פרטוש הזה, אני לא אשכח את זה בחיים. הוא היה לפני, אני חושב, 12 שנה, או 10 שנים. הוא היה מתחנן אליי, תשים אותי ללמד עם בחורים, אני רוצה ללמד עם בחורים. עכשיו היה איזה אחד, ג'ינג'י שם ברכסים, שהוא היה צוחק עליו. הוא היה מדבר איתו, הוא היה מביא חברים מסתבת על הרב פרטוש, איך הוא מגמגם. היו צוחקים עליו. והוא היה הולך לבית בוכה. וזה לא היה נעים. זה לא היה, אתה יודע, שתחרר, שהוא שר יפה. אבל הוא לא מגמגם שהוא שר. הוא מוכשר, הוא בן אדם מוכשר מאוד בהרבה דברים. אז בסדר, תשחרר את הזיכוי הרבים, תעשה את זה בדרך שירה. אפשר גם לעשות את זה בדרך שירה, כמו שעושה אומר אדם.
זה אבק לשון האסור. הוא נלחם. מה הסיכוי שיהודי כזה, שמגמגם, יושב מול קהל כל כך גדול, ומדבר במשך 45 דקות? תחשבו, תראו, אתם רואים את זה בעיניים שלכם. עדן, נכון או לא? זה דוד וגוליית. הגוליית שלו זה הגמגום. הוא יצא למלחמה, ותראו, עכשיו נכנסתי לפה, בדרך כלל שאני נכנס, מה כל רב שיושב פה עושה? מפסיק את השיעור, למה? כולם כבר קמים, נהיה בלגן, אתה יודע, נהיה פה חרבו דרבו, אז תראו איזה ביטחון עצמי יש לו. הוא אומר לי, חכה שנייה אחת, אני באמצע משהו. הוא לא רואה אף אחד בעיניים. אני אוהב את זה. אני שמח שיש לו ביטחון עצמי כזה. זה טוב. הייתי מצפה מכזה בן אדם, הוא ישר מתקפל, נהיה כמו איזה מדוזה, הוא שוקע למקום שלו. לא, הוא יושב יציב, נותן ספיץ', מדבר, מספר סיפורים, מחזק את הרבים. מאיפה הוא הגיע לזה? הוא מגמגם. הוא גבר, הוא ניצח את הפחד הגדול ביותר שלו, גמגום, שהוא מגיל אפס איתו. הוא ניצח את הגוליית. הוא עלה על הר, שבהר הזה הוא מרים דגל ואומר, ניצחתי את המלחמה של החיים, שתבינו, יש לו שיעור כל יום רביעי, כל יום חמישי ושני בבוקר. זה מדהים אותי כל פעם מחדש. אני פעם אמרתי גם לרב יגאל, אמרתי לו, תקשיב, הבן אדם הזה מפתיע אותי. הוא יושב בשיעור שמגיעים משם כל יום לפחות 10 בחורים על חשבון העבודה שלהם. הם עוזבים את העבודה, מגיעים, גם אין פעם בשיעור שלו, נכון? מגיעים לשמוע דברי תורה אצלו במשך 3 שעות בבוקר, בשני וחמישי. עכשיו, זה לא סתם בחורים, גם בחורים מפורסמים, רן שפיר, שיהיה בריא, עוד כל מיני חבר'ה רציניים. איך הוא עושה את זה? אין סיבה, אין היגיון. בגלל שהוא עשה, הקדוש ברוך הוא הצליח אותו. זהו. זה אנחנו, זה אתה אריאל היקר. דניאל היקר, כל אחד ואחד זה אתם. נכון? הלוליין שלנו, רבי נועם הצדיק. הנה רבי נועם, תראו הבחור הזה, זה אח של עדן. הוא שבוע שעבר שם את המשקפיים שלו על האף, ככה, את המשקף ככה על האף, הוא עושה ככה, הוא מסובב את המשקפיים. אמרתי לעדן, תקשיב, אח שלך מטורף. הוא אומר לי, כל דבר שתיתן לו, הוא שם אותו עליו ומסובב אותו. כל דבר. הוא אותך צריך אף גדול, אני לא יודע. שתהיה בריא, רבי משה מסאז' שיהיה בריא. שומע? אמרתי לעדן, איך הוא עושה את זה? הוא אומר לי, הוא עובד על זה שנים. כל דבר שתיתן לו, הוא שם על האף, ומגלג, אתה יודע מה זה? הוא עשה, הוא הצליח. כל בן אדם שהצליח בחיים שלו, הוא עשה משהו בשביל להצליח. אז למה שלא נגשים את החלומות שלנו, שהם לא הגיוניים? למה שלא נהיה מטורפים? למה שלא נהיה עשירים? תדעו לכם, אני הייתי עכשיו במיימי בפעם האחרונה שהייתי. אני ראיתי את זה עוד פעם. תקשיבו טוב, כסף זה דבר גדול, זה דבר חשוב. אומר רבי נחמן מברסלב, יהודי צריך להיות עשיר. רבי יוסף חיים היקר, אתה צריך להיות חמוש מקסימום. עכשיו התחלת את הדרך שלך איתי ביחד. אתה הולך להיות עשיר גדול אצלנו עכשיו במקרה התחברות. להיות עשיר הכי יקר, זה לא אומר להיות עכשיו, אתה יודע, עם מפוצץ בכסף סתם, לקנות כל מיני שטויות וזה. לא. שלא יהיה לך תירת המחשבה בממון. מה צריך? לקנות לאשתי עכשיו רכב? תקני רכב. מה צריך? לקנות בית? קני בית. אני אוהב לראות בן אדם עשיר, אבל מה? שימו לב טוב, אותם העשירים, אין אחד מהם שאני מכיר שהוא מאושר. 0. מתוך 100%, לא מתבייש להגיד את זה, אולי יש 1%. אם יבוא לי איזה עשיר שיגיד לי, מה, אני לא מאושר, אני אגיד אותה ב1%, כן? אולי 1%, באמת אולי. אולי 1 מתוך 100 שאני מכיר, מאושר. באמת. למה אני אומר את זה? כי כסף לא עושה עושר. אבל אם אתה הכי יקר, נמצא במקום נכון בחיים שלך, וואו, חכם שריון, השם ישמח אותך. כל הכבוד שבאת הנשמה שלי. אם אתה הכי יקר ואהוב, נמצא פה בשיעורי ומבין מה סוד העושר בחיים, אתה כבר מאושר, אתה כבר מכיר את הדרך. בבקשה ממך, בבקשה ממך, גברת יקרה, גם את יכולה? אולי כבר אתה בעשירה, אני לא יודע. אבל צא להיות עשיר הכי יקר. תחשוב איך אתה מכפיל את ההכנסות שלך בחודש. עכשיו, אני לא מדבר על כסף רק, גם על תורה. בעיקר על תורה. כדאי לכם, תקשיבו מה אני אומר לכם, אח שלכם.
כדאי לכם להידבק בתורה במקסימום. ביום ראשון דיברתי על זה בראש העין. שיעור שלם על אדם שיש לו דעת תורה. כמה זה חשוב. הנה, אילי הצדיק, זה נשמה טובה שלי. איך אני שמח שהוא בא לפה. אילי, זה כמו בן שלי הילד הזה. הוא בא לפה לשיעור של הרב שניר גואטה. הוא לא מכיר כלום בחיים. בא לפה, נכנס, שלום, יש פה היום שיעור של הרב שניר? אמרתי לו, כן, עוד שעה. אני בא, הלך להתקלח והגיע. איזה ריח טוב יש לך שתהיה בריא. בא לפה אחרי מקלחת, ריח של, איך זה נקרא, בוטם שלך, לא זוכר. ריח טוב כזה. ג'יוונג'י. בשיעור הוא יושב, מקשיב לרב שניר גואטה, הוא אומר, איך אני אוהב את הרב הזה, איך אני מתחזק ממנו, הוא נדלק על הרב שניר. אחרי השיעור, הרב שניר אומר, מי מקבל שבת? הוא מרים את היד, מי מקבל זיזית? מרים את היד, מי מקבל טהרת המשפחה? מרים את היד, מי מקבל שמירת נגד? מרים את היד, מי מקבל צניעות? מרים את היד. לקח, עכשיו, הוא לא סתם אומר, הוא הולך עם כיפה, הוא הולך עם ציציות, וואלה, בחור מטורף, אוהב את השם. אני מאוהב באנשים שהולכים קדימה ולא רואים כלום בעיניים. פעם אחת ראה אותי הרב יחיאל מויאל ברחוב, אוסף בחורים. הוא אומר לי, תקשיב, אתה משוגע. אמרתי, למה אתה אומר ככה? הוא אומר, אל תדאג, אני לא רוצה להעליב אותך, זה מחמאה. כי רק משוגעים מצליחים. אם לא תהיה משוגע לא תצליח. והוא צדק. אני משוגע. אני באמת משוגע. אני בחיים עשיתי דברים שאני אומר לעצמי, אתה יודע, במחשבה לאחור, דוד, מה עשית? איך חשבת ללכת למקום הזה? ותראו פלא, כל דבר שבחיים שלי רציתי לעשות, עשיתי והצלחתי בלי היגיון. למה? אני באמת לא, אני מבטיח לכם, לא אומר את זה מענווה, מבטיח לכם, השם עדי, שאני מאמין בזה, אני לא אדם מוצלח, אני לא בן המוכשר, אני לא איזה עילוי, אין לי מוח אנליטי, אני אדם מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד רגיל. יש לי דבר אחד שאני זכיתי מבורא עולם, יש לי אומץ, אני לא מפחד בכלום, אני לא מפחד, שים אותי עכשיו במדבר, אני לא חושב מה יקרה, יהיה בסדר, זהו. אני אופטימי, סטלן, בלי חומרים, טבעי, רץ על החיים, זהו, זה הסוד. פשוט מאוד, ללכת בשביל שאתה יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא איתך. אם הקדוש ברוך הוא איתך, אתה תצליח. אני מבטיח לכם, אני זורק את זה מקירות ליבי, כי אני בטוח בזה ב100%, אני רואה את זה בעיניים שלי. למה דוד מלך ישראל אומר לשאול, כבר הייתה לי פעם הצלחה. אתם יודעים למה? חיים היקר והאהוב. אתה ברוך השם הצלחת בעסק, נכון של החליפות? הקטע הזה ייתן לך ביטחון עצמי, לחשוב קדימה ולהגיד, אני אצליח עוד פעם, כשאני אפתח את העסק הבא, אני אצליח כי הצלחתי, כי השם היה איתי, אז הוא גם ימשיך להיות איתי. זה כתוב מפורש. ויאמר דוד, תראו איזה משפט, אדוני אשר הצילני מיד הארי ומיד הדוב, הוא יצילני מיד הפלישתי הזה. ואז מה אומר שאול אל דוד? לך ואדוני יהיה עמך. רבי אילון, אתה שומע מה קורה פה? איזה ראיה חזקה, צריך לרקוד שקוראים את הפסוק הזה. עד היום מי הצליח אותך? איך הגעת למה שקטע בחיים שלך היום? כי השם היה איתך. הקדוש ברוך הוא הוביל אותך. אז למה מפה אתה מפחד? כי אתה חושב שזה אתה. אתה לא מבין שהשם היה איתך. ביום שתבין, אחי היקר, ביום שנבין, אחי יקרים ואהובים, החיות צדיקות, שהקדוש ברוך הוא עד היום, הוא היה איתנו, הוא החזיר אותך בתשובה, הוא הביא לך את ההורים האלה, הוא הביא לך את הסביבה הזאת, הוא הביא לך את ההשפלות האלה, הוא הביא לך את הניסיונות האלה, אז הוא אותו אחד שיפתור לך אותם. אמר לי איזה מישהו שקיבל מחלה בלבלב, דיברתי איתו בטלפון, בדרך לכרמיאל ביום שני. אמרתי לו, השם יציל אותך, אל תדאג, יהיה בסדר. הוא אומר לי, אבל יש לי שאלה אליך. אם השם נתן לי את זה, למה שהוא ייקח לי את זה? כאילו, אם הוא לא... הוא אומר לי, כאילו משהו הגיוני. אם הוא לא היה רוצה שזה יקרה, אם הוא לא היה רוצה שזה יקרה, לא, הוא לא היה נותן לו את זה. אם הוא נתן לי את זה, סימן שהוא רוצה לחסל אותי. כך הוא אמר לי. ומה הראיה? 97% שמקבלים את המחלה הזאת בלבלב מתים. אז למה שהוא, כאילו, אתה רואה שהוא נותן, הוא רוצה לחסל מישהו.
אמרתי לו, 97% מהאנשים לא יודעים שזה הוא נתן. 3% שניצלים זה כי הם יודעים שזה השם. כי הם יודעים שהקדוש ברוך הוא יתברך ויתעלה שמו מחה ומסה. מה פירוש מחה ומסה? נותן מכה ומרפא אותה. אל תדאג, מי שנתן את המכה, הנה, ראיה, למה הביא את גוליית? שחסר את עם ישראל, נכון? נו, אתה רואה שהוא ניצח אותו, למה? כי הוא הכניס את בורא עולם לתוך הסיפור. רבי יוסף חיים, אתה הבנת מה קורה פה? אתה הבנת מה זה מרכז התחברו ומה מדברים פה? להצליח בחיים לא לבד, עם בורא עולם. לטרוף את החיים האלה לא בגלל שאני גיבור, לא בגלל שיש לי ניסיון, כי השם איתי. וכשאני יודע שהשם איתי והוא אוהב אותי, אני אצליח. אנחנו רוצים לגדל פה דור של מוצלחים. דור של אנשים שיודעים שאלוקים איתם, ורק עם הידיעה הזאת אנחנו יכולים לנצח את החיים האלה. אני באמת מבקש מכם, אחים יקרים ואהובים, בואו ניקח עכשיו פרויקט. תחשבו כל אחד ואחד, מה קשה לו היום בחיים? יש לך בעיה, אתה לא נשוי, אתה רוצה להתחתן? קח לך פרויקט, אני עושה עכשיו משהו ואני אצליח בו. אתה רוצה לפתוח עסק? אני עכשיו מתחיל לפתח אסטרטגיה. דוד מלך ישראל עשה אסטרטגיה ושהוא הלך לגוליית. הוא לקח אבן חלוק נחל, שם לו בתוך התרמיל, הוא לקח מקל כדי להטעות את גוליית, שגוליית יראה שהוא בא עם מקל, והוא לא ידע שהוא בא אליו חמוש עם מקלע. הוא עשה לו קטע. הוא היה מתוחכם. לא צריך לבוא כמו מטומטם, להגיד, השם יעזור לי. לא, השם יעזור לך, איך אמר לי מייקל גד? השם עוזר למי שעוזר לעצמו. השם לא עוזר למי שלא עוזר לעצמו, וכמה זה נכון. אני אסיים, אחים יקרים ואהובים, יש לי פה עוד הרבה, אני דיברתי פה, לא מה שכתוב לי פה בכלל, מה שהכנתי זה עוד שעה צריכים. אתם רוצים איתי עוד שעה? איזה צדיק, איזה כיף, יש איזה מחמאות, אימא'לה, אני מתרגש מהבר מצווה, לא קיבל כל את מחמאה. תקשיבו טוב. אני מתלבט, יש לי פה כמה דברים חשובים מאוד, אני מתלבט על מה לתקוף, על איזה שורה לתקוף פה. איפה ניר? אתה פה ניר? יופי. אז אני אדבר על זה, טוב, בסדר. טוב, תקשיבו טוב, אחים יקרים ואהובים. זה נושא שאני רוצה לבסס אותו עוד פעם, לנגוע בו שוב פעם, כי אני מרגיש שבדור שלנו זה הכי מצוי, זה מצוי מאוד. זאת אומרת, הרבה אנשים קברו את ההצלחות שלהם בגלל הסיפור הזה. וזה סיפור שקיבלתי אתמול טלפון מאיזה בחורה אחת, טלפון הודעה, כן, היא נמצאת פה אפילו, עכשיו אני נזכר, וגם היום התקשרו לכמה אנשים על הנושא הזה. אני רוצה שתדעו את זה. אל תתייחסו, שאף אחד לא יתייחס לרעשי רקע. תבינו, אתם יודעים כמה זמן בחיים שלי בזבזתי על רעשי רקע? אני עוד צעיר. יש לי עוד הרבה זמן לחפר על השטות הזאת. אבל חבל על הימים האלה ששמעתי לרעשי רקע. אתה לא מוצלח, אתה ילד רע, אתה כישלון. אתם יודעים כמה פעמים בחיים אמרו שאני כישלון? כמה לא האמינו בי בתור ילד, לא האמינו בי לעולם. בחיים לא הביא לי הרב שלי בכיתה, המורה שלי להכין לו כוס סטייק. הוא ידע שאני אביא לו שם רעל. הוא ידע שיקרה משהו לא צפוי, משהו לא טוב יקרה אם הוא ייתן לי. תבין, אבא שלי לא העמיד את המפתחות להביא משהו מהאוטו, כי הוא יודע שאם הוא יביא את המפתחות, לא יהיה אוטו. הוא ידע. בגיל 10, תבין, ילד מטורף, לוקח מפתחות ועושה עם האוטו שלו. משוגע. ובצדק לא האמינו בי. הייתי משוגע קטן. עכשיו, אם הייתי מתפתה לשמוע והיו כמה פעמים בחיים שלי שנשברתי, וברוך השם ההורים שלי שיהיו בריאים, אבא שלי ואמא שלי שיהיו בריאים, היו מאחוריי בשביל לסמוך ולתת לי כוח. אם הייתי שומע את הרעשי רקע האלה, אני אומר לכם, מבטיח לכם, או שהייתי היום ראש ארגון פשע, או שהייתי ראש ארגון פשע בתוך הכלא. זה מה שהיה קורה איתי. 100%. כי אני עדיין חושב כמו ראש ארגון פשע, רק שאני מנתב את זה לתורה הקדושה. הראש שלי, השם ברא אותי, ראש קרימינל. עכשיו, ראש קרימינל ששומע רעשי רקע,
הוא מתחיל לתקוף, הוא מתחיל לדבר לא יפה, הוא שובר בקבוקים של בירה על הראש, הוא שם מטענים לאנשים, דוחף להם תפוח אדמה לתוך הזה, ותחמוד רעיונות, לא עושים, לא צריך. עושים דברים לא נכונים. והקדוש ברוך הוא יתברך ויתעלה שמו זיכה אותי, תודה רבה לבורא עולם, לשים את האנשים הנכונים לידי. דוד, עזוב אותך משטויות. אם מישהו עושה לך לא טוב בחיים, ולמדתי את זה ברוך השם היום, תהיה מספיק חזק להתייצב, להתמתח, להגיד, אני בעולם הזה, בזכות עצמי, גם אם ההורים שלך הכי יקר, עושים לך רע בחיים, תרחיק את ההורים שלך מהחיים שלך. כי החיים שלך הכי היקר יותר חשובים מכל דבר אחר בעולם. המצב רוח שלך, המצב רוח שלך גברת יקרה, זה הדבר הנכון, החשוב והמובחר ביותר בזמן הזה בשבילך. חיים היקר והאהוב, מי שמוריד אותך למקומות לטובים, מי שאתה רואה שהוא מושך אותך למקום לא טוב, היה מקשר אליי בחור, אני הייתי בהלם, הוא אומר לי הרב, יש לי חבר הוא היה אח שלי, 3 שנים אנחנו אוכלים ביחד, ישנים ביחד, שותים ביחד, לומדים בישיבה ביחד, עכשיו הוא עבר לישיבה חצי יום, הוא חצי יום לומד איתו ביחד וחצי יום עובד איתו באותה עבודה, הוא כל היום איתו ביחד. ופתאום החבר שלו אמר לו, לא רוצה להיות חבר שלך, הוא בוכה לי דמעות. עכשיו, אתם יודעים כמה טלפונים נקבל כאלה? מטורף. אני אומר, אז מה יש לך ממנו? הוא לא רוצה אותך, תסובב אותו, בפנדל תעיף אותו מהחיים שלך. מה אתה מתייחס אליו? לא, אני קשור אליו, אבל הוא לא... תן לו בעיטה! מי צריך אותו בכלל לידך? אתה חייב להיות שמח. אתה טיל בליסטי, תנצח את החיים האלה. אל תיתן לאנשים לשלוט לך על החיים. אתה מספיק חזק, אתה מספיק גיבור, תראו דוד מלך ישראל. הוא לא ראה אף אחד בעיניים. אני מתחנן אליכם. אנחנו צעירים, וכשצעירים יש פלוס ויש מינוס. הפלוס, החיים לפניך. קח ארגז כלים, תקוף את המטרות בחיים, תצליח. אבל המינוס, זה שאנחנו עדיין מוח חלש כזה, מוח שהוא כמו חמה, הוא מתגמש לפה ולשם. אנחנו אומרים לך, אתה בסדר? אני בסדר. אומרים לך, אתה לא בסדר? אני לא בסדר. אני בסדר גמור. אני 100%. אני אצליח, אני גיבור. אני מספר 1 בעולם. אני בן של בורא עולם, והוא איתי לכל אורך הדרך. אני בא לי לבכות שאני אומר את זה, אני רואה בחורים שנמצאים בכל כך הרבה מקומות בחיים שלא צריכים להיות שם. בחורים בבתי כלא, בחורים שמתקשרים אליך עם בעיות קשות בחיים שלהם, הם לא היו מגיעים לשם אם הם היו בשיעור הזה. הם לא היו מגיעים לשם, כי הם כל כך יכולים להצליח בחיים, יש לך יכולות, יש לך כלים מטורפים. כלי מלחמה, האריה נולד עם כלי מלחמה מטורפים, יש לו בציפורניים, ראיתי את זה בסרטון, כל ציפורן שלו זה כמו סכין 15 סנטימטר, איזה סכינים יש לו. למה? אלוקים ברא לו את זה בשביל שהוא יוכל את הטרף שלו לנעוץ את הציפורניים ולהתעלות, למשוך. זה ציפורניים חזקות, ואיזה שיניים יש לו, איזה חוד. כי אלוקים נתן לו כלי מלחמה לטרוף את הטרף שלו. את אותם כלי מלחמה אלוקים נתן לך גברת יקרה. מול החברות שלך, מול ההורים שלך, מול הכישלונות שלך, מול ההצלחות שלך. יש לך כלי מלחמה, יש לך חומר טוב בגוף, רבי ישראל מאיר היקר, תשתמש בו, אל תפחד. ואם נכשלת, תנסה עוד פעם. תנסה. מקסימום, תצליח. זה החיים. אתם הבנתם איך הם מקרים מאהובים? אם הבנו את זה נכון, אני רוצה בנימה אופטימית זו לומר לכם, שמי שישמע את השיעור הזה עוד 3 פעמים, אין לי ספק שאת הפרויקט שלו הבא, הוא יביא אותו להצלחה מקסימלית. אין לי ספק. ותיקחו פרויקטים קשים, אל תתבלבלו, אל תפחדו. קח פרויקט קשה, כמו לפתוח עסק, מי שכבר יש לו ניסיון, עם אסטרטגיה, לא טיפש, חכם, ללמוד מסכת גמרא, להיכנס לישיבה, כל אחד ואחד בחלומות שלו, למצוא זיווג, למחוק את האינסטגרם, לעשות לייק, עוקב, סתם, לעשות משהו בחיים מאוד מאוד חזק. תעשו את זה, ואני מבקש מכם, בין אם הצלחת יותר, תעדכן אותי. מי שנמצא פה בשיעור, חזקה עליו שהוא רשום בקבוצה של יום רביעי, ומי שלא עשה סריקה על יום רביעי, אני מבקש מכם, אל תצאו מהשיעור הזה, לפני שאתם עושים סריקה. יש פה על הדלת? לא, זה לא פה. איפה הסריקה של יום רביעי, רבי להב? זה על הדלת, אתה בטוח? כן, זה. הנה, על הדלת פה, יש פה סריקה. תסרקו את זה, תיכנסו, זה חשוב לי. כי עכשיו אני נוסע לאמריקה לשבועיים, לצערי הרב. זה שבועיים של הרצאות סזיפיות. אנחנו נהיה בלוס אנג'לס, בסן דייגו, בסן פרנסיסקו,
בניו יורק, קצת לס וגאס, בלק ג'ק, טוקסס הולדם קצת, אני צוחק, לא נהיה בלס וגאס כי נפחד שרבי יוסף ייפול לי שם בקזינו, אז אנחנו נהיה שם שבועיים, אני לא אהיה פה, אז בשבועיים האלה אני לא אשלח סרטונים איתכם ביחד, אני אעשה כמה חיזוקים, סרטונים, אינטראקציה, כי באמת, באמת, אנחנו חשובים לי ברמה גבוהה מאוד. אני רוצה שכל אחד ואחת פה, את המשפחה שלי, תגיעו למקום הגבוה והנכון ביותר עבורכם בעולם הזה, ולנצח נצחים בעולם הבא. אז סיפורים, חוויות, תמונות, עניינים, להיכנס לקבוצה. דבר שני, עדן היקר, תביא לי מזוזה אחת. יש לי, אני רוצה את המזוזה ההיא שהחדשה. איפה זה? לא, המרובע הזה עם ברכת הבית. במזוודה, שמה, לקחתי משמה. טוב, אחים יקרים ואהובים, אז יהי רצון שנזכה להיות בוטחים באשר אמיתיים, לנצח את החיים, להצליח בכל מעשה ידינו, אמן כן יהי רצון. ברוכים תהיו להשם, תודה רבה, תודה רבה. איזה להב. אני שמח אותך. אוקיי. פרשת השבוע, רבי גאון, אנשים ישמור אותך, ברוך תהיה, תודה רבה לך. פרשת השבוע. ישר רבי להב? תודה רבה. בסדר? תגיד להם, תשתפו אותה, אל תפחד. כן? מצוין. אתה רוצה איזה משהו שאני אגיד? יש משהו שצריך להגיד? לא. תודה רבה. טוב, לפני פרשת שבוע, יש פה בשורות טובה בשבילכם. אני נוסע לאמריקה, הבאתי איתי סחורה חדשה, דברים שלא ראתם עין ולא שמעתן אוזן. יש פה מזוזה מיוחדת מאוד, עם התמונה של הבבא סאלי, אבל יש לזה סט של ברכת הבית. עכשיו אני עושה לכם עכשיו סטאז' פה, אני הולך לדבר באמריקה. אחרי כל הרצאה ככה אני אומר להם, כן? אז פה, שמתי פה, זה משהו ייחודי. אין את זה בכל העולם כולו. כתב ידו של הרב יגאל כהן, שיהיה בריא, ברכת כהנים, הוא כהן. הוא הכהן מזכה הרבים הגדול ביותר בעולם. שהוא כתב פה, יברכך השם וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך ויעשם לך שלום, יגאל כהן חתימת ידו. בהוקרה ובברכה וכולי, יש פה את הבבא סאלי, עניינים, ברכת הבית, אז שם אני מוכר את זה ב$200 ל-18 חודשים. פה 200 שקל. לא, אין לי מספיק כאלה. אז מי שאומר ראשון אני, מקבל. ברוכים תהיו להשם. עכשיו... 1,000 לחודש אתה רוצה? נדבר על זה אחר כך, נעשה איתך דיל אחר כך. אז מי שרוצה רבותיי, זה 200 שקל לחודש למשך 12 חודשים. זה לישראלים, אז מי שרוצה או רוצה, מוזמנים ומוזמנת לכאן ולהשם הישועה. טוב, אתה יש לך בחשבון, יש הדי-ג'יי, מסטינג ג'וקר, איך קוראים לך? איך? רון היקר והאהוב, השם משמח אותך, מגיע לו מחיאות כפיים לרון היקר והאהוב. מי שברך אבותינו הקדושים הוא יברך את רון בן לאה. הקדוש ברוך הוא יזכה אותו להצליח, לעלות מעלה, יהיה הדי-ג'יי הגדול ביותר בעולם בהפרדה מלאה. הקדוש ברוך הוא יזכה אותו לעמוד תחת החופה בשמחה ובנחת, ואחיו היקר והאהוב, אמן הכושר הגדול, יזכה לכל ברכות שבתורה, וכן יהי רצון ולומר אמן בשעה טובה ומוצלחת. טוב, פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת פרשת בשלח, פרשה מטורפת, פליז, כל אחד ואחת, לכו לבית הכנסת בשבת, תשמעו את זה, זה אז שיר משה, סגולה לזיווגים, אבל לא על זה אני מדבר איתכם היום, סיפור פעם אולי סיפרתי את זה פה, אבל זה חשוב מאוד, הסיפור הזה לחיים שלנו. פעם היה מלך שהוא היה קצת עצוב, אתה יודע, אסוות, כל היום רואה שחור, והוא לקח לו שר שנקרא שר הביטחון, שהוא בעצם אחראי לשמח אותו. כל היום אומר לו בדיחות, אתה יודע, ג'עג'ע אותו, כדי שיהיה שמח. אז יום אחד יצא המלך למסע ציד, רצה, אתה יודע, להשתעשע, לתפוס צ'יטות, לתפוס מריות, נמרים, עניינים, והוא אמר לשר השמחה ברגע של זכיחות הדעת, בוא תראה איך אני נותן, אתה יודע, ירייה טובה. הוא מכוון, מוריד צ'יטה. לקח את הצ'יטה וזה, נעשה מזה חליפה יפה.
ואז עבר איזה נמר, אתה יודע, ככה זקן. אמר לו, תקשיב, זה נראה לי מתאים לך לתת את החץ בתוך הקיבה שלו. תפוס שנייה אחת את החץ, תכוון. הוא אומר לו, תשמע, אני לא מבין בזה, אני יד שמאלית, אני יודע להצחיק, אני יודע לדבר עם הפה, לא עם הידיים. הוא אומר, מה אכפת לך, תנסה. הוא מכוון. פתאום היה איזה רעש, לא שם לב. בום! ירד לו החץ וקשת למטה, הוא שחרר לאיפה? לתוך הבוין של המלך. טח! ירדה לו הבוין. איי! מה עשית? אין לך על מי לראות, רק על המלך? אין לי ברירה, אני חייב לשים אותך, אני חייב להרוג אותך, אבל לא נעים לי להרוג אותך, למה? כי אתה כל כך שימחת אותי בחיים. אז בוא נעשה משהו כזה. תחפור לעצמך פה בור, תיפול לתוך הבור, תיכנס לתוך הבור, אני הולך מפה. אם הצלחת לצאת מהבור לבד, זכית בכך כשלל. אם לא, פה תהיה גבורתך, תהיה נשמתך צורה בצרור חיים. טוב, המלך הולך, רוכב על הסוס, מסכן כולו פצוע חבול, הולך בשביל למרפאה. ואז, בדרך 7 חמושים, קניבלים, עוצרים אותו. מצטערים, אנחנו צריכים לבשל אותך. למה המלך שלנו לא מרגיש טוב? ועל פי המסורת הקניבלית, פסק הלכה שהרשקה בהאג קניבל נתן, לוקחים את האדם הראשון שאנחנו מוצאים, שמים אותו בסיר, מבשלים אותו, והמלך נותן ביס, מברך שהכל, וככה הוא נהיה בריא. לא, תשמע, יש לי 200 אנשים, 200,000 איש בעיר, אני אתן לכם. אומרים לו, האדם הראשון שאנחנו רואים, אם זה האדם השני, כבר זה לא הולך על פסק ההלכה שלנו. טוב, לוקחים אותו לזה, שמים אותו בתוך הסיר, מדליקים, שמים מים, פתאום רואים שלולית של דם בתוך הזה, אומרים, מה אתה קורבן פסול אתה. למה? אנחנו צריכים גם, לא רק שהוא יהיה האדם הראשון שאנחנו רואים, אלא גם שהוא יהיה שלם בגוף שלו. טוב, אנחנו לא צריכים אותך פה. הוא מבסוט, עולה על הסוס שלו, ישר חוזר למי? שר השמחה, לבור. הוא שומע מרחוק, שמח בני בחלקך, מבסוט. הוא אומר, תקשיב, זה מטורף, הוא שר שם בתוך הבור, מה הוא שר? תביא את היד שלך, בום, הרים אותו מהבור. תקשיב מה קרה! אין לך, אתה צדיק, בזכותך ניצלו לי החיים. אם לא היית יורה לי ברגל, הייתי עכשיו מבושל, בתוך סיר מרק, היו אוכלים אותי. תראה מה קרה בזכותך, אני חי. אומר לו שר השמחה, בדיוק ההפך. בזכותך אני חי. כי אם הייתי הולך איתך ביחד ולא היית מכניס אותי לתוך הבור, היו לוקחים אותי טיול, הקניבלים. למה? כי אני גם שלם, וגם האדם הראשון שהם ראו, היו שמים אותי בתוך המרק. אתה הצלת אותי. מה המסר מהסיפור הזה, אחים יקרים ואהובים? אנחנו קראנו השבת, אנחנו נקרא השבת. אתמול קראנו את זה, מי שלא קרא אתמול קרא היום, פרשת המן. שם אנחנו בעצם מבססים את הביטחון בהשם, שכל האוכל, כל הכסף, כל הבריאות שלנו, הכל זה בורא עולם. מייקל גד, אתמול בשעה 3:00 מתקשר אליי, רבי דוד, מה עם פרשת המן? אני באריזונה, אני בטוסון, אני צריך לקרוא את זה איתך ביחד. אני עכשיו רוצה לישון כבר, אמרתי כבר קריאת שמע. יאללה, ישבתי על הספה, אמרנו קריאת פרשת המן. כל פרשת המן, אתה יודע, 2 קו 1 תרגום. ואומר שם משה, את כל הפרשה, במילה, עכשיו הוא לא יודע לקרוא עברית טוב, הוא באנגלית קורא. מילה במילה, הוא וכל הילדים שלו בקו, מילה במילה. אפילו הוא, העשיר הגדול, יודע שאי אפשר להוציא שקל אחד אם לא בורא עולם. אי אפשר להכניס שקל אחד אם לא בורא עולם. כששר השמחה אומר למלך, הצעת לי את החיים, הוא בעצם אומר לו, תדע לך, אין לנו מושג מה אנחנו עושים. אנחנו עושים את מה שאנחנו יודעים לעשות, אבל אנחנו בוטחים על השם יתברך שהוא מנהל לנו את החיים. התסריטאי הטוב ביותר עבורך, הכי יקר, זה בורא עולם. התסריטאי הכי טוב, גברת יקרה בחיים, לא משנה מה קורה בחיים, זה הכל בורא עולם, הכל טוב והכל לטובה. אם תאמין בזה, יהיה לך כיף. אם לא תאמין בזה, המציאות לא תשתנה. אתה תסבול. אנחנו חייבים ליהנות מהחיים האלה. מי שמכניס ביטחון לחיים שלו, רבי עדן היקר והאהוב שלי, מי שמכניס תלקים לתוך החיים שלו, הוא נהנה. הוא בסוף יהיה בלוס אנג'לס, אין מה לעשות. יהי רצון. אני אתגעגע אליכם, אחים יקרים ואהובים, אני אוהב אתכם אהבת נפש. אני באמת רוצה שכולם יירשמו לקבוצה, אנחנו נהיה שם בקשר, שיהיה לכם הצלחה גדולה, שבת שלום ומבורך, בשורות טובות, ישועות ונחמות, וכן